אני אדגים עכשיו איך אני יוצר שיעור באמצעות אתר דלרניה. לוחץ על Add Lesson אחרי שנרשמתי כמורה. מובל לבחירת שיעור, כרגע נבחר Whiteboard ואני אגיע לכלי ה-Whiteboard. זה כלי ה-Whiteboard. לפני שאני אתחיל לבצע הקלטה אני אעלה מספר דברים שחשובים לשיעור עצמו, כמו תמונה שנדרשת לשיעור שלי, ותמונה נוספת שנדרשת לשיעור שהיא תמונה של טרפז תנועות. אני אעביר שיעור של טרפז תנועות ואני אסתיר אותה על ידי כך שאני אקח מלבן לבן ואני אסתיר אותה. אפשר לראות את המלבן שאפשר לעלות ולחשוף, ככה אני בעצם יוכל להכין את כל מה שאני רוצה מראש בלי שישימו לב וגם לא לבזבז זמן. אפשר לעשות את זה גם תוך כדי העבודה, אבל אם אני נדרש לעשות טקסט כמו שנדגים עכשיו, אז רצוי פשוט להכין אותו מראש. שירוק וקובוץ. בואו נקטין רק את הטקסט. זה אפשר לעשות גם במהלך השיעור. ננסה פשוט מאוד להסתיר את זה עכשיו, ואפשר לראות שאי אפשר להסתיר את הטקסט שכבר נוצר, ולכן כל מה שאני צריך לקחת זה לעשות bring to front. זה לא ממש עובד כדי להסתיר. אוקיי, זה לא עובד. בואו ניקח את החלק הזה ונעשה אותו bring to send to back. לא מצליח להסתיר אותו. טוב, לא משנה. בואו נסתיר רק את החלק הזה. בואו נמחק אותו. שוב המחיקה הסיוטית הזאתי שלא ממש ברור איך מוחקים. מאוד קשה למחוק טקסט. ננסה להזיז אותו. הזזה כבר יותר טובה. בואו ננסה פשוט לעשות delete וזה הכל. אוקיי, בואו נתחיל עכשיו את ההקלטה. אני אקרא לשיעור תנועות ואני אתחיל את השיעור. הטקסט קצת יותר גדול. לא ברור למה הטקסט לא משתנה שאני נוגע בו. אוקיי, כאילו אם אני עומד בפנים הוא לא תופס את ה... לא יודע למה קודם זה לא תופס. קונטרול A אולי. אוקיי, בשעה טובה. אוקיי, אני מוכן להתחלת הקטין. אפשר לראות איך הסרגל מופיע על הטקסט עצמו שזה מאוד מרגיז. צריך להזיז אותו פשוט, זה אף פעם לא אמור לקרות. אוקיי, אני מוכן להתחיל הקלטה. לוחץ על הרקורד. אני צריך ללחוץ allow. זה מתחיל להקליט. שלום, זהו שיעור ניסיון בשיעור תנועות. שלום תלמידים יקרים. בשיעור הקודם למדנו על יצורים. השיעור הזה אנחנו נלמד על התנועה, על התנועות בעברית. בניגוד למה שלמדנו ביצורים, ששם היה חשוב לנו מאוד לדבר על ההבדלים בין היצורים על בסיס החיתוך שלהם ומבחינת הקוליות שלהם ואופן החיתוך,
בתנועות, בעת מבטא התנועות, אין לדבר על מקום עצירת זרם האוויר כמו ביצורים, שהרי זרם האוויר אינו נעצר כלל בעת מבטא התנועות. התנועות ניתן לחלק אותן לשני סוגים. בואו נראה מה הם. סוג ראשון, על פי מיקומה של הלשון בעת המבטא, אוקיי, הייתי חייב להציץ פה על משהו, אוקיי? אני אמשיך את ההקלטה. עשיתי פאוס כדי להסתכל משהו ואני חוזר. יחזור חזרה ריקות. זה מקובל גם על פי אורך התנועה. הנה, מאוד קשה לתקן חזרה מה שכתוב. מאוד קשה. לא, פשוט לא עובד. אורך התנועה. לא ברור למה זה לא מצייר. פן לא מצייר לי משום מה. אני בצבע לבן, סליחה.